אוקיי, עכשיו, אני יכולה לראות את הבנות. אפשר לסדר את זה שזה יהיה בגלריה? כן. אילנה, ברברה, מי עוד נמצאת איתנו פה? יפה. יופי. אז שלום לכולם, שלום למי שפה, שלום למי שבבית. אנחנו פותחות את הלימוד שלנו בפרשת השבוע, פרשת וירא. והפעם חשבתי ככה לקחת את החלק הכי משמח בפרשה. זאת פרשה שבאה לתת לנו המון המון תקווה, שדברים יכולים להשתנות, שרגע של, בוא נגיד ככה, שחלומות של שנים יכולים סוף סוף להתגשם. ואנחנו רואים באמת את שרה אימנו שנפקדת בבן, וכמו הבלתי אפשרי קורה, כמו שאומר הקדוש ברוך הוא, היפלא מהשם דבר, למה אתם פה, אני רואה הדס, טוב שאת פה, למה אתם מטילים ספק שיכול להיות טוב? למה אתם מטילים ספק שדברים יכולים להשתנות? הרי מהקדוש ברוך הוא לא ייפלא דבר, שום דבר זה לא פלא בשבילו, הוא יכול לעשות הכל. ואנחנו באמת רואים שבגיל מופלג, שרה אימנו נפקדת ונולד יצחק. ויש שמחה מאוד גדולה בעולם, השמחה הזאת והצחוק והשמחה חוזרים בפרשה, גם בתחילת הפרשה כאשר שרה ואברהם מתבשרים על הולדת הבן, וגם אחר כך כשיצחק נולד, יש באמת אושר מאוד מאוד גדול. אבל יש דבר משונה. דבר משונה הוא שמשום מה, השמחה של שרה בתחילת הפרשה, על פי פשט, נדרשת לגנאי. משהו, יש איזה ביקורת כלפי שרה, למה היא שמחה, למה היא צוחקת. לעומת זאת, כשאנחנו קוראים את התגובה המיידית של אברהם אבינו לבשורה שהבן שלו ייוולד, זה נמצא כבר בסוף פרשת לך לך. גם אברהם מגיב קצת בשוק, קצת באלם, אבל אברהם לא מקבל שום ביקורת על התגובה שלו. אני רוצה מה שנעשה ביחד, ואני מקווה שיש לכם את המקורות, אנחנו נקרא את הפסוקים וננסה להתבונן בהם ביחד ולהבין מה קורה פה. למה אברהם מגיב כמו שהוא מגיב, והקדוש ברוך הוא מקבל את זה בשוויון נפש, ולעומת זאת אל התגובה של שרה יש איזושהי ביקורת ואיזושהי התרעמות, כשכמובן אנחנו נהפוך את הכל וניתן טוויסט חסידי שמח לכל הפסוקים האלה, ונראה שאפשר לקרוא אותם ממש ההפך ממה שנראה על פי פשט. אני לא יודעת אם אתם פעם חוויתם את החוויה הזאת, שחיכיתם שמשהו טוב יקרה, וציפיתם וקיוויתם, אבל באיזשהו שלב כבר זהו, התרגלתם למציאות. התרגלתם לזה שדברים לא מסתדרים, שצריך לחיות עם מה שיש, שצריך לשאת את המציאות. וכשהגיע סוף סוף הזמן שהמציאות תוכל להשתנות, פתאום זה קשה לקלוט את זה. אני לא יודעת אם חוויתם את זה, לא יודעת, מישהי שהמתינה לעבודה הרבה זמן, או מישהי שהמתינה למציאת זוגיות, או שיוולד ילד, או ש... יש כל כך הרבה דברים שאנחנו מחכים שהם יקרו, ואז השאלה היא איך אנחנו מסוגלים בנפש להיפתח אל הטוב כשהוא מגיע. כן? האם אנחנו באמת יכולים להאמין לזה שהנה, הקדוש ברוך הוא משנה את העיתים, מחליף את הזמנים, באמת מה שהיה זה לא שיהיה. יכול להיות שבאמת דברים יכולים להשתנות. האם אנחנו מסוגלים להיפתח אל השינוי? אם אנחנו רוצים להשתנות עם הטוב והברכה שיכולה להגיע, או שאנחנו באיזשהו מקום נשארים עם מה שיש, עם המוכר, עם הכאב, אבל סוחבים את זה הלאה. עכשיו פה זה דבר מאוד מעניין, כי תראו איך אברהם מגיב כאשר הקדוש ברוך הוא מבשר לו על הולדת יצחק בנו. אני קוראת את הפסוקים מבראשית י' ז' סוף פרשת לך לך. הנה, יש לך פה דף, אם את רוצה. בבקשה. ויאמר אלוהים אל אברהם,
שרה אשתך לא תקרא את שמה שרי, כי שרה שמה, וברכתי אותה, וגם נתתי ממנה לך בן, וברכתיה, והייתה לגויים מלכי עמים ממנה יהיו. ויפול אברהם על פניו ויצחק, ויאמר בליבו, הלבן 100 שנה יוולד, ואם שרה הבת 90 שנה תלד, כן, אברהם צוחק בליבו, הוא אומר, מה, זה יכול להיות שבן 100 שנה ילד ובת 90 תלד? יש פה משהו לא הגיוני. ויאמר אברהם אל האלוהים, לו ישמעאל יחיה לפניך. ויאמר אלוהים, אבל שרה אשתך יולדת לך בן. וקראת את שמו יצחק, והקימותי את בריתי איתו לברית עולם לזרוע אחריו. מה אומר אברהם לקדוש ברוך הוא? אומר לו, תשמע, אל תבטיח לי הבטחות שלא תוכל לעמוד בהם, כאילו, כן? לו ישמעאל יחיה לפניך, ברוך השם, נתת לי את ישמעאל, שימחת אותי, אני מאושר בבן שלי, הכל בסדר, אני לא צריך שעוד תבטיח לי עוד דברים, כי הרי זה הרי לא סביר מה שאתה מבטיח לי, אתה משנה פה משהו שהוא משנה את כל העולם, את כל המציאות. אתה יודע, הקדוש ברוך הוא, אחרי 100 שנה של הקרות, כבר לימדתי את עצמי לשמוח במה שיש, לראות את הטוב, לקבל את מה שיש לי באהבה, בלהיות שמח בחלקי, נתת לי את ישמעאל, אני מאושר, הכל בסדר הקדוש ברוך הוא. אתה לא צריך להבטיח לי יותר מזה. והקדוש ברוך הוא אומר לו, אבל אני באמת מבטיח לך את זה, אבל הנה, שרה אשתך יולדת לך בן, וקראת את שמו יצחק. עכשיו, כבר כשאנחנו קוראים פה את הפשט, אנחנו רואים שבאמת יש איזשהו דוק של פיקפוק בדבריו של אברהם. יש איזה משהו שמצד אחד הוא צוחק, הוא שמח, הצחוק הזה גם צריך לראות מה הוא, האם זה צחוק של שמחה והכרת הטוב, האם זה צחוק של הלם או של ככה תהייה, מה באמת זה הולך להיות, הקדוש ברוך הוא, אני תקשיב, אל תתעתע, וכבר זהו, ואני בוטח בך גם כשאין לי את כל מה שאני רוצה, הכל בסדר. אז עכשיו אתה מביא לי כזאת בשורה, אבל איך שלא נסתכל על זה, הוא אומר את דברו, הקדוש ברוך הוא עונה לו את דברו, הוא אומר לו, כן, באמת, אני מבטיח לך, הולך להיות לך בן, וביצחק יקרא לך זרע, ובזה זה מסתיים. אבל כשמתחילה פרשת וירא, ושרה מתבשרת על בן, שמה קורה משהו אחר לחלוטין. מה קורה שם? הקדוש ברוך הוא שולח את המלאכים לבשר את הבשורה, ויאמרו אל אברהם, ויאמרו אליו, איה שרה אשתך? ויאמר, הנה באוהל. ויאמר, מלאך, שוב ושוב אליך, כעת חיה, והנה בן לשרה אשתך. ושרה שומעת פתח האוהל, והוא אחריו. ואברהם ושרה זקנים, באים בימים, חדל להיות לשרה אורח כנשים. ותצחק שרה בקרבה, לאמור, אחרי בלותי הייתה לי עדנה, ואדוני זקן, וואו, איך זה יכול להיות? הרי די, כבר חדה להיות לי אורך כנשים, כבר זה, אבל הנה, אחרי בלותי הייתה לי עדנה, ואדוני זקן. ויאמר השם אל אברהם, למה זה צחקה שרה לאמור האף אומנם מלד, ואני זקנתי? היפלא מהשם דבר? למועד אשוב אליך כעת חיה ולשרה בן. ותכחש שרה לאמור, לא צחקתי, כי ירע. ויאמר, לא, כי צחק. ויש פה פסוקים שאנחנו נרצה עכשיו לנסות להבין לעומק מה קורה פה. בגלל שבאמת באמת, על פי פשט קודם כל, לא ברור למה הצחוק של שרה מתגנה לעומת הצחוק של אברהם, שהוא מתקבל ככה בכזאת פשטות. דבר שני, באמת קשה לחשוד בשרה שהייתה גדולה בנביאות מאברהם, והיא שומעת פתח האוהל, אומרים ככה בחסידות וככה מפרשים, גם בקבלה, גם בעוד
המפרשים אומרים, היא שומעת פתח האוהל, יש לה את הפתח שלה ישירות אל הנבואה. היא בעצמה מקבלת את הנבואה ישירות מהשם, היא לא הייתה צריכה לחכות שהמלאכים יבואו אליה. ועוד יותר מזה, שהיא צועקת, אחרי בלותי הייתה לי עדנה, היא כבר בפועל ממש כבר מרגישה את המחזור שהגיע אליה, היא כבר מרגישה בגוף שלה שקורה שינוי. אז איך אפשר להגיד שהיא מפקפקת ושהיא אין לה אמונה ושהיא אין לה ביטחון? זה נורא נורא קשה, ולמרבה הפלא, רוב המפרשים, מפרשים שבאמת שרה חטאה פה בצחוק שלה, שהיה בצחוק שלה איזשהו חוסר אמונה או חוסר ביטחון, והקדוש ברוך הוא ככה מבקר אותה, אבל באמת זה נשמע מאוד משונה, מאוד משונה, בגלל ששרה היא בעצמה אישה יראת שמיים, אישה בוטחת, אישה מאמינה. וגם יש פה עוד שאלה שבפני עצמה היא עומדת פה, אנחנו הרי לא מבינים, למה הקדוש ברוך הוא בא לסכסך בין שרה לאברהם? למה? מה? למה הוא צריך לבוא ולהגיד לו, למה זה צחקה שרה? מה, הוא צריך לעורר באברהם איזה תחושות ששרה אשתו היא לא בסדר? קודם כל, אם שרה לא בסדר, אתה יכול לפנות אליה ישירות, גם היא נביאה. דבר שני, אם היא לא בסדר, אז למה להגיד את זה ככה? עכשיו, זה מאוד משונה, כי הרי אנחנו רואים פה בפסוקים, וככה דורש רש"י ודורשים הפרשנים, שהקדוש ברוך הוא משנה פה את הפסוקים מפני השלום. ושימו לב, פסוק י"ב, שרה אומרת, ותצחק שרה בקרבה לאמור, אחרי בלותי הייתה לי עדנה, ואדוני זקן, ככה היא אומרת, היא כאילו אומרת, מה, איש כל כך מבוגר, בעלי היקר, ואני כשכבר בלותי, אז איך ייתכן, כאילו וואו, זה פלא מה שהולך פה, אבל כשהשם פונה אל אברהם, אז הוא מתאר את דברי שרה אחרת, ושינה כתוב, ככה אומרים מפני השלום, קדוש ברוך הוא מצטט את שרה בצורה אחרת, הוא אומר, למה זה צחקה שרה לאמור, האף אמנם אלד, ואני זקנתי. הוא לא מצטט את שרה בלשון המקורית שלה, שהיא אומרת, ואדוני זקן, אלא הוא אומר, ואני זקנתי, כאילו ששרה אומרת על עצמה, ואומרים, הקדוש ברוך הוא עושה פה את הכל בשביל חס ושלום, לא לתת לאברהם תחושה לא טובה, שכאילו היא לא בוטחת בכוח שלו, או ביכולת שלו, או במסוגלות שלו. אז איך אפשר לבוא ולהבין כאן את דברי הקדוש ברוך הוא, שבא ופונה אל אברהם בשביל להוכיח את שרה, בשביל כאילו לבזות אותה או לבקר אותה או להגיד למה היא צוחקת ולמה היא צוחקת ככה, ואז מתחיל הדיאלוג הזה בפסוק תתבב, שאנחנו נצטרך להבין, ותקחה שרה לאמור לא צחקתי כי יראה, ויאמר לא כי צחקת. עם מי היא מדברת שם? האם היא מדברת שם עם אברהם? או האם היא מדברת עם הקדוש ברוך הוא, בפני מי היא מתגוננת? אבל תראו איזה מין דבר קורה פה. אישה ש90 שנה ממתינה וממתינה וממתינה, פתאום כשסוף סוף זה מגיע, היא צריכה כל כך הרבה להתנצל על החיים שלה, על השמחה שלה, על התגובות שלה. הרי בוא נגיד ככה, גם אדם שחיכה וחיכה ופתאום זה קורה לו, בסדר, אנחנו לא חיים בסרט, אנחנו לא איזה בובות שלוחצים לנו על הכפתור ואנחנו שמחים. קורה איזה תהליך. אני מכירה בחורה מקסימה שהתאלמנה, ולקח לה כמה שנים, ברוך השם, והיא ככה מצאה זוגיות חדשה ואהבה חדשה, אבל גם זה לא היה שמחה מיידית פורצת גדר. לקח לה זמן להבין, רגע, לסדר את הנפש, הנה, הגיעה אהבה חדשה, ואני פותחת חיים חדשים, ואני פותחת את הלב שלי לשפע חדש. זה בסדר, זה בסדר שאת צוחקת, זה בסדר שאת מתבלבלת, זה בסדר שאת נבוכה, זה בסדר שאת צריכה עכשיו להכיל סיטואציה שאת, יש לי חברה כזאת דרך אגב, ש20 ומשהו שנה חיכתה לילד, והיא נפקדה, חושבת, בגיל 49. בגיל 49, בגיל 50 היא ילדה את הבת שלה. וזה גם, זה שוק כזה, את כבר כאילו לא שם. את כבר במקום אחר,
ופתאום לקבל ילדה ולהתחיל לשבת בגינה, בגינת שעשועים, ולא לישון בלילה, ולא זה, זה כאילו, בסדר, זה צחוק שמהול בהרבה דברים, זה לא אומר שאת לא שמחה, אבל את עוברת משהו עם הדבר הזה. למה כל כך לרדת עליה? למה כל כך בעצם לבקר אותה? עכשיו, מכל השאלות האלה, באמת, אני באמת הייתי רוצה להגיד אמירה שברוך השם זכיתי עוד ביותי באולפנה, באופרה, לשמוע שיעור מרתק על זה ממורתי תפת אלפרין, וככה בעקבות לימוד החסידות, הפירוש הזה מאוד מאוד העמיק לי, וככה גיליתי באמת יכולת לראות את הפסוקים האלה פשוט הפוך לחלוטין ממה שנראה על פי פשט. אפשר בעצם, אם אנחנו קוראים את הפסוקים, לראות שהביקורת שמופנית בתחילת הפרשה היא דווקא לא מופנית אל שרה, היא מופנית אל אברהם. מה זאת אומרת? שהקדוש ברוך הוא פונה אל אברהם ואומר לו, למה זה צחקה שרה? הוא לא שואל אותו למה היא צוחקת. הרי ברוך השם שהיא צוחקת, היא שמחה. אלא למה זה צחקה שרה? למה היא צוחקת רק עכשיו? למה לא בישרת לה קודם את הבשורה? הרי אתה כבר התבשרת בבשורה בסוף פרשת לך לך. כבר התבשרת בבשורה לפני כמה ימים, עוד לפני שעשית לך ברית מילה, וכבר אז הודעתי לך שהולך להיות לך בן. אבל למה לא מיידית הלכת וסיפרת לשרה? למה רק עכשיו? איך אנחנו יודעים? כי מה שקרה זה שאחרי שהוא התבשר אברהם אבינו, הוא עשה ברית מילה, ואז הוא קיבל את הבשורה. וזה מה שקורה שהוא יושב בפתח האוהל בחום היום, ובאים המלאכים כאילו לעשות לו ביקור חולים, ועל הדרך הם מבשרים לו שהנה עכשיו אתה נהיה תקלי, אחרי שעשית ברית מילה, עכשיו אתה יכול להיות אבא ליצחק. זאת אומרת שהבשורה שמגיעה על ידי המלאכים, היא מגיעה במיוחד בשביל שרה, כמה ימים אחרי שכבר אברהם נודע לו שהוא עומד להיות בן. והשאלה הנשאלת, זה למה לא מיידית הלכת וסיפרת לשרה שהיא עומדת להיפקד? עכשיו, כששרה אומרת, האף אמנם מלד ואני זקנתי, זה לא שהיא מפקפקת באמת באפשרות שלה ללדת, אלא זה כמו, זה כמו שאלה רטורית של שמחה, היא כמו כאילו צועקת כאילו וואו, זה קריאה כזאת של הלא יאמן הולך לקרות, האף אמנם מלד ואני זקנתי, אני הולכת ללדת למרות שזקנתי. עכשיו, מה יוצא מפה? יוצא מפה שכשהקדוש ברוך הוא אומר, תראו בפסוקים, למה זה צחקה שרה? לאמור, האף אמנם מלד ואני זקנתי, למה רק עכשיו היא צוחקת ושמחה? למה רק עכשיו היא קופצת משמחה? היפלא מהשם דבר, בעצם השאלה, היפלא מהשם דבר, מופנית אל אברהם ולא אל שרה. הקדוש ברוך הוא שואל את אברהם, למה לא בישרת לה מיד? למה לא סיפרת לה מיד? מה, אתה פחדת לאכזב אותה? אתה פחדת שההבטחה שלי לא תתקיים? אתה לא האמנת שבאמת המציאות תוכל להשתנות ויהיה באמת באמת טוב? למה לא סיפרת לה מיד? מה, באמת? אני לא יכול שיהיה לכם טוב? עכשיו, אנחנו רואים בארבעה מקומות שונים, ארבעה מקומות שונים אנחנו רואים, שאברהם אבינו, יש לו איזשהו פיקפוק ביחס לטוב האפשרי. איפה? פעם אחת שאברהם אומר, אין לי לא נתת זרע, והנה בן ביתי יורש אותי, כן? זה לא נמצא לך במקורות, זה שהקדוש ברוך הוא, בא ואומר, כשאברהם אומר לקדוש ברוך הוא, טוב, אני מבין שאתה לא נותן לי זרע, אז כנראה שאליעזר יירש אותי, כנראה אני אוריש את הדברים שלי לאליעזר. אחרי זה יש עוד שאלה שאברהם שואל, במה עדה כי יירשנה?
לאורך השנים האלה של של ההכרות של חוסר הפקידה, אברהם אבינו שואל הרבה פעמים את הקדוש ברוך הוא, תגיד, על בן 100 שנה יוולד ועם שרה בת 90 תלד, את זה ראינו בקריאה שלנו, ולו ישמעאל יחיה לפניך, זה המון אמירות כאלה, שבעצם באות להגיד, אני מבין שאני כבר צריך לחיות עם המציאות הנוכחית, אני מבין שזה מה שאתה רוצה, ובסדר, כאילו אני משלים עם זה. ובעצם, המקום הזה שבו מאמין ובוטח בזה שיכול להיות טוב בנראה ובנגלה, זאת קצת הנקודה החלשה של אברהם אבינו. בכל הלימוד פה שהקדוש ברוך הוא בא, ותכף אנחנו ניישב את זה לגמרי בפסוקים, הוא בא ואומר לאברהם, תשמע, אני רוצה להעלות אותך דרגה חדשה באמונה. כי אני רואה שבאמת אתה מאמין בי, אתה מאמין בי, אבל השאלה האם אתה בוטח בי שאני יכול להפוך את המציאות שהיא תהיה באמת טובה. לא רק להאמין שמה שעשית זה ככה, מה שעשיתי זה הכל מאיתך והכל לטובה, אלא האם אתה באמת בוטח בי שדברים יכולים להשתנות לגמרי. ובמובן הזה, שרה, היא כנראה יש לה איזה, ככה אומרים, שהיא גם הייתה גדולה מאברהם בנביאות, ויש לה איזה ראייה אחרת. שרה באמת באמת רואה, קודם כל היא כבר רואה בגוף שלה, שהנה, חזר לה המחזור וכבר דברים משתנים, אבל כל תפיסת המציאות שלה היא אחרת. היא מאמינה שבאמת יכול להיות טוב פשוט. יכול להיות טוב גלוי. אין סיבה לסבול, אין סיבה רק כאילו לקבל את האיסורים באהבה. נכון, זה דרגה בסיסית, זה דרגה מסוימת, אי אפשר לדלג עליה. אבל איך אנחנו רואים את זה בהמשך הפרשה? אנחנו רואים את זה בהמשך הפרשה שיצחק נולד וישמעאל מתחיל לצחק לפניו. אז כתוב, אני חושבת שהבאתי לכם את הפסוקים, לא בטוח, לא יודעת, שרה אומרת לאברהם, גרש את בן האמה הזאתי. כן? או. אז שרה אומרת, גרש את בן האמה הזאתי, ואברהם אבינו נחרד. כאילו, גם מפה אנחנו רואים כאילו, הוא מבחינתו, אוקיי, יש את ישמעאל, יש את יצחק, נכון, יצחק סובל, אז הוא צריך לספוג את זה, הוא צריך לעבור את זה, הוא צריך להתמודד. שרה אומרת, לא, אם אנחנו נעשה תיחום אחר ונעשה סדר במציאות, יכול להיות גם טוב, יכול להיות גם טוב בנראה ובנגלה. יכול להיות שליצחק יהיו חיים טובים. אני אימא, ואני מאמינה שאם אני מציבה גבולות נכונים, ואם אני מסדרת את החיים בצורה שהם יהיו חיים טובים, ויהיה אווירה טובה, ויהיה חיים מוגנים, אז לילד יהיה טוב. לא צריך לתת לילד להתמודד עם הכל כמו שזה, כן? זאת אומרת, יש פה משהו ששרה מאמינה, שיכול להיות גם טוב פשוט, יכול להיות טוב נעים, לא צריך להיות כל הזמן כל כך קשה. והקדוש ברוך הוא בא ואומר לאברהם, כל מה שתאמר אליך שרה, שמע בקולה. חביבי, אתה צריך ללמוד משהו חדש מהאישה שלך. אתה בתור גדול המאמינים, אתה באמת באמת, יש בך איזה מין מידה כזאת של קבלת הדין, בצידוק הדין, ואתה שמח עם מה שיש, ואפילו אתה פוחד כבר, אתה פוחד כבר לשמוח כאילו בדברים ממשיים, ובטוב נראה ובנגלה, כי זה נראה לך חוסר אמונה. כאילו להאמין זה להאמין שקשה, אבל אם יש לי משהו שרציתי, אז אני כבר כאילו, ככה כביכול אברהם חושש, כאילו זה פגם באמונה. יש לי בן, אז אני שמח בבן, אז מה יהיה עם האמונה שלי?
ככה מסבירים, רק שאני סוגרת פה את הדלת שיהיה פה שקט דקה. יש פירוש חסידי מרתק, שבעצם הניסיון הגדול של אברהם אבינו בעקדה היה לא לעקוד את בנו, אלא לא לעקוד את בנו. זאת אומרת, אברהם אבינו היה כל כולו מוכן למסור את כל הנפש שלו, את כל החיים שלו. הוא כבר כאילו כל כך היה בביטול, כל כך היה בהכנעה, מה שנקרא, ואנוכי עפר ואפר, היה מוכן לוותר על הכל, בלי שום כאילו, שום התנגדות, כי הוא הבין שזה רצון השם, ומבחינתו הוא מוסר את הבן שלו. עכשיו בא המלאך ואומר לו, אברהם, אברהם, עצור, רגע, אל תשלח ידך אל הנער. והוא כבר היה בכזה רצון למסור הכל, בכזה מסירות נפש, שפה בכל הלהט שלו פתאום הוא היה צריך לעצור את היד עם המאכלת ולהגיד, רגע, יש בחור רוצה ממני משהו אחר. הוא לא רוצה את ה, את ה, את ה, לקחת לי את הילד, הוא רוצה לתת לי את הילד. הוא לא רוצה שאני כרגע אתמסר אליו מתוך המסירות הזאת, אלא שאני אגלה אותו מתוך השמחה, שאני אגלה אותו מתוך השפע או מתוך היש. זה כמו דבר שהופך את החיים. שאני בעצם, שהקדוש ברוך הוא רוצה לברך אותי בחיים טובים, בלתת לי זרע, בלתת לי המשכיות, בלתת לי ברכה. וזה לא פחות עבודת השם להיות מסוגל לפתוח את הידיים ולקבל את השפע הזה. באותו אופן גם מסבירים את ההבדל בין יצחק ורבקה כאשר הם התפללו על הבנים. כתוב שכשרבקה עקרה והיא כבר משתגעת והיא רוצה ילד והיא כל כך עצוב לה העקרות הזאת, אז כתוב ויעתר השם ליצחק לנוכח פני אשתו. ורש"י אומר ששניהם התפללו, אבל הקדוש ברוך הוא קיבל את תפילת יצחק לפני תפילת רבקה. למה? בגלל שהוא היה צדיק בן צדיק והיא הייתה צדיק בן רשע. עכשיו בא רבי אלימלך מליז'נסק, שעוד מעט אנחנו נקרא עוד פירוש שלו על הפסוקים האלה, והוא הופך לגמרי את הפשט. הוא בא ואומר, מה זה ויעתר השם ליצחק לנוכח פני אשתו? ויעתר זה מלשון אתר, אתר זה כמו מעדר, את חפירה. ויעתר זה אומר הקדוש ברוך הוא הפך ליצחק את התפילה לנוכח פני אשתו, בזכות אשתו, בהשראת אשתו. למה? כי יצחק מבחינתו בכלל לא חשב שהוא צריך לבקש שיהיה בן. הוא קיבל הכרות, מה הוא התפלל? התפילה של יצחק הייתה, תן לי הקדוש ברוך הוא לקבל בהכנעה, באמונה ובשמחה את הגזרה. תיתן לי להתיישר בלי התנגדויות לרצונך, ואם אתה רצית שלא יהיה לנו בן, תשמח אותי בדברים אחרים, תשמח אותי בראיית הטוב, תשמח אותי בקבלת המציאות, תשמח אותי בלימוד תורה, בעשיית שליחותי, בתפילות מעומק לב. אני כרגע מוותר על על המשאלה הזאת. לעומת זאת, רבקה עמדה שם ואומרת, מה זאת אומרת? קדוש ברוך הוא, היפלא מהשם דבר, אני התפקיד שלי זה לעמוד במציאות, בנקודת החיסרון שאני חווה כרגע, ולא לוותר עד שתביא לי בן. למה השם שם אותי פה? ולמה בכלל, אנחנו אתמול היינו ביום של רחל אמנו, למה הקדוש ברוך הוא עשה את כל האימהות שלנו עקרות? למה? בגלל שהוא נתאבה לתפילתם. הוא נתאבה לתפילתם שהמציאות החסרה תתמלא בפירות טובים, שמה שכרגע חסר יגיע, וזה מה שעושה רבקה, וגם זה מה שעושה שרה.
ובמובן הזה, זה הכוח הנשי בעולם, להאמין שהמציאות עצמה יכולה להיות טובה, יכולה להיות משובחת, ולעשות הרבה הרבה פעילות, הרבה תפילה והרבה עשייה, כדי שבאמת יהיה טוב גם בנראה ובנגלה. עכשיו, אברהם אבינו עומד, והקדוש ברוך הוא אומר לו, שמע בקולה, תלמד ממנה. היא באה פה ללמד אותך שיעור ענק על אמונה וביטחון. זה אחד הדברים המרתקים שאנחנו לומדים בחסידות, זה שבעצם מה ההבדל בין אמונה לביטחון? זה בדיוק זה. וזה לא סתם שזה א' וזה ב'. אמונה, בזה הכל מתחיל. זה מתחיל מזה שאני באמת שם את עצמי בצד, לא רלוונטי מה שרציתי, מה שתכננתי, מה שקיביתי, כי א', אין עוד מלבדו, יש רק אחד, מה שהוא רוצה, איך שהוא מנהל את העולם, איך שהוא מכתיב את המציאות. אבל אז, ככה אנחנו לומדים, שמתוך האלף צומחת הבית. מה זאת אומרת? מתוך זה שבן אדם כל כך מתעצם עם הקדוש ברוך הוא, אז אומר רגע, אבל הקדוש ברוך הוא, אתה שמת אותי פה, בתוך המציאות הזאת, ואתה שמת אותי כדי שאני אפריח את השממה, כדי שבזכות התפילות שלי, או בזכות זה שאני לא אבטר, אתה תברך אותי. זה קצת כמו שחוני המעגל עשה עיגול, עמד בתוכו ואמר, אני לא זז מפה עד שיהיו פה גשמי ברכה ונדבה. זה אפילו לא מספיק לי שיהיה כמה זרזיפים, ולא מספיק לי שיהיה גשמי זהב, אני רוצה גשמי ברכה ונדבה. ומבחינת חוני, זה התפקיד שלו. התפקיד שלי זה לעמוד פה בעולם הזה, ולהתפלל שיגיע השפע, ולהאמין שיש שפע בלתי מוגבל, ואם אנחנו נאמין בזה, ונדבוק בזה, ונבקש את זה, זה יגיע. וככה אומרים, כגודל מידת הביטחון של הבן אדם, ככה גודל הטוב שיוכל להגיע לחיים שלו, כן? בן אדם מקבל ניסיון, אז הוא יכול להגיד, טוב, מה לעשות? קיבלתי. אבל הוא יכול לקחת את זה למקום יותר מתקדם, ולהגיד, קיבלתי את הניסיון הזה, אז כנראה שיכול להגיע המון המון טוב דרך הניסיון הזה. אני אלמד דברים חדשים, אני אהפוך את זה לשליחות החיים שלי, אני אפתח יזמות שמועילה בעקבות זה, אני אפתח עמותת חסד, אני אכיר עולם חדש של בני אדם שלא ידעתי קודם, אני באמת בעזרת השם אלמד איך לשפר את המציאות הזאת ולהביא ישועות. זה מידת ביטחון, זה מידת ביטחון שאומרת, המצב הזה הוא בעצם הזמנה לזה שיגיע שפע טוב חדש, בטוב הנראה ובנגלה. אני לא יודעת אם מישהי מכם שמעה, עולה לי כרגע הדוגמה של הרב אבר, שהיה חולה כליה, והפך את ההתמודדות האישית שלו, להקים עמותה שהצילה אחרי זה כבר אלפי אנשים, של אנשים שיתרמו כליות אחד לשני. זאת אומרת, להבין שאם אני נמצאתי בנקודה הזאת של הזמן, יש לי פה מלאכה למשוך אל המקום הזה טוב, נראה ונגלה. טוב שיביא ברכה ושפע, וזה לא שהעבודה היחידה שלי היא רק לקבל את החיסרון ולהגיד, טוב, אוקיי, יש לי את החולי הזה, אז אני אמות בשקט. אלא הקדוש ברוך הוא נתן לי פה הזדמנות לגלות חסד חדש, נתינה חדשה, ברכה, ואולי אפילו נתן לי הזדמנות גם לגלות איך מצילים חיים. רק העניין פה זה איך אנחנו חושבים. עכשיו, מה הנקודה? שהקומה הראשונה של האמונה היא מאוד חשובה, בגלל שהאמונה קודם כל מצילה אותנו מהעצבות, היא מצילה אותנו מהייאוש, היא קודם כל מחזירה אותנו לקו באמת של חיבור ושל קשר, ושל לזכור שכל מה שקורה, קורה בהשגחה פרטית. זה דבר הכרחי. אבל אחר כך הקומה הבאה זה שמשם צומחת כבר חשיבה בדרגה יותר מפותחת, שזה דרגה של ביטחון. ביטחון זה שאני בוטח שבאמת גם יכול להיות טוב מתוך המציאות הזאת שברגע הראשון נראתה לא טובה.
לכן בחב"ד מאוד מאוד מקובל להגיד את האמרה, חשוב טוב, יהיה טוב. המחשבה שלך, זה אפילו לא תרגיש טוב, המחשבה שלך היא פועלת ויוצרת את המציאות. איך שאתה מתרגם את מה שקורה, זה גם מה שבסופו של דבר יפתח את שערי השמיים וישנה את הכל. עכשיו, כשהקדוש ברוך הוא, ואני רוצה רגע לחזור איתכם לפסוק שבו, שזה הפסוק שאנחנו הכי נצטרך עכשיו רגע להבין אותו, שאחרי שפסוק תתוו, אחרי שהקדוש ברוך הוא אומר, היפלא מהשם דבר, למועד אשוב אליך, כעת חיה ולשרה בן. אז שרה מכחשת, ותכחש שרה לאמור, לא צחקתי, כי ירע. אז באמת, מה ששרה פה באה ואומרת, היא מחזקת את דברי הקדוש ברוך הוא, והיא אומרת, לא צחקתי מחוסר אמונה, כי אישה יראת השם אני, כי ירע, אני יודעת שאתה, הקדוש ברוך הוא, יכול הכל, כן? היא בעצם מחזקת פה את דברי הקדוש ברוך הוא לאברהם, למה היא צוחקת רק עכשיו? למה לא סיפרת לה קודם? למה פקפקת? אז היא אומרת, באמת, היא אומרת, אני לא צחקתי סתם צחוק של, של, של הבל או של זה, אלא אני באמת יראה. ויאמר לא, כי צחק. ופה את הפסוקים האלה, אנחנו עכשיו ננסה לעשות בהם איזושהי השלמה. יש דרך מסוימת לקרוא את הפסוקים, זה קורה בכל מיני פעמים בתורה, וככה למשל ראינו שסביב קין ואבל. אז שם כתוב, אני אקריא לכם רגע את הפסוק, כתוב, ויאמר קין אל אבל אחיו, ויהי בהיותם בשדה. עכשיו, הפסוק לא אומר, אז מה קין אמר לאבל אחיו? יש שם איזה חלל בפסוק שאנחנו לא יודעים זה, והרמב"ן משלים את החלל הזה. הוא אומר, ויאמר קין אל אבל אחיו, ואז הוא מציע מה הייתה תוכן השיחה. וגם פה, בפסוקים שלנו, אנחנו ממש יכולים לראות את זה ככה. ותכחש שרה לאמור, לא צחקתי כי ירע, ויאמר, תכף אנחנו נראה מה הוא אמר, לא, כי צחקת. ואנחנו ננסה להשלים פה את המילים החסרות. עכשיו, מה שאני מציעה, אני מציעה שנקרא את הפסוק הזה כמו איזו שיחה שמתפתחת בין אברהם ושרה אחרי ההוכחה של הקדוש ברוך הוא. אחרי שהקדוש ברוך הוא מוכיח את אברהם ואומר לו, למה היא צוחקת רק עכשיו? למה לא שימחת אותה קודם? מה, אתה לא סומך עליי? אתה לא סומך עליי שבאמת המציאות יכולה להשתנות? אתה לא באמת סומך עליי שיכול להיות טוב פשוט וגלוי? ואז בעצם שרה ואברהם מתחילים לדבר בינם לבין עצמם. ואברהם מנסה להבין את הבשורה הזאת, מה בעצם המסר שהקדוש ברוך הוא מנסה להסביר לו. ובאמת שרה אומרת, זה נכון, אני באמת שמחה, אני באמת שמחה כי קורה פה משהו טוב, ואני נורא נורא שמחה על הדבר הזה. והיא בעצם מסבירה לו, היא אומרת לאברהם, תראה, לא צחקתי, נכון, ואתה אומר שרה, לא צחקתי, אז היא אומרת לו, לא צחקתי, אני משלימה את הפסוק, מקלות ראש, כי ירע, כן? ואז אברהם משיב, מה הוא אומר לשרה? הוא אומר לה, לא, ואני מוסיפה בסוגריים, תשלימו את ההמשך, לא הבנתי כל השנים כמה כואב לך, ולכן לא מיירתי לבשר לך את הבשורה. ועכשיו, כי צחקת, כן? אני מבין כמה שמחה משתחררת ממך על החלום שעומד להתגשם. בעצם הוא אומר לה, לא, כי צחקת. לא הבנתי כל השנים כמה כואב לך. חשבתי שאת כמוני, כבר ויתרת על החלום. אבל עכשיו, כי צחקת, אני מבין שבעצם את כל השנים לא ויתרת על החלום. החלום שבאמת יהיה לנו זרע, אני כבר מזמן ויתרתי עליו. אבל אני מבין עכשיו שאת המשכת להאמין, והמשכת לקוות, ובעצם משהו בלב שלך לא הסכים להתייאש. עכשיו,
אפשר לקרוא את זה בעוד צורה. אפשר לקרוא את זה בצורה אחרת. שהקדוש ברוך הוא פונה אל אברהם ואומר לו, למה זה צחקה שרה? ואז נפתחת שרה מאוד, שיחה מאוד עמוקה בין השם, בין הקדוש ברוך הוא בעצמו לבין שרה. ומה קורה? שרה באמת אומרת, לא צחקתי כי הרי, היא אומרת, אני באמת, הקדוש ברוך הוא, אתה צודק, אתה מבין אותי, אברהם לא מבין אותי, ואתה כן מבין אותי, כי באמת הצחוק שלי בא לגמרי לגמרי מאמונה בך. ואז הקדוש ברוך הוא אומר, בסוגריים, אל תאמרי לא כי צחקת, אל תגידי לא כי צחקת, אל תכחישי את הצחוק שלך, כי דרך הצחוק שלך, כל העולם יבין שיכולים לקרות ניסים בעולם. דרך השמחה שלך, הנה, באמת באמת העולם יכול להתהפך, באמת דברים יכולים להשתנות, זה יהיה מופת לדורות הבאים, שאפשר להיות גם עובדי השם בעולם וגם שמחים. זה לא חטא שיהיה לך שפע, שיהיה לך ברכה, שיהיה לך עונג, שיהיה לך חיים טובים. ובעצם הסיפור בעולם זה האם אתה מוותר על החלום או לא מוותר על החלום. יש כל כך הרבה סיטואציות בחיים שמה יצא מהם או לא יצא מהם זה קשור בראש שלנו. אם אני באה ואני אומרת פה במקום הזה, בתוך המשפחה הזאת, בתוך האתגר הזה, בתוך הניסיון הזה, יהיה הכי טוב שיכול להיות, אז הראש שלי, המחשבה שלי תעבוד בצורה כזאת. דרך אגב, ככה אומרים שמחשבה זה אותיות בשמחה. שבעצם השמחה שלי, או מידת השמחה שלי, ולכן יש פה המון המון שמחה בפרשה, וגם ליצחק קוראים יצחק, שזה קשור לשמחה, שמידת היצחק שלנו, מידת השמחה שלנו, היא זאתי שבעצם תברא את המציאות, היא זאתי שתילד את השפע שיגיע. כי אם אני בטוחה שגם ב, לא יודעת, באתגר הכלכלי הזה, וגם במשבר הזוגי הזה, וגם בהתמודדות הבריאותית הזאת, יכול להיות דבר אדיר שיתגלה, אז אני אגלה את הטוב הזה באמת במציאות. באמת, אתמול הייתה לי שיחה עם אישה, שסיפרה לי שבראש השנה היא תפסה את הקורונה, הייתה מאוד מאוד חולה, והיא כל הזמן כאילו הלכה עם עצמה בין ספק לאמונה, כאילו היא אמרה, כאילו, יש את הצד שאני, זה שובר לי את כל התוכניות שלי, רציתי להיות בריאה. מצד שני, עכשיו אני לא יוצאת מהבית, אני בבידוד, אני לא יכולה להיות באף תפילה של הימים הנוראים. והיא כל הזמן אמרה לעצמה, יש סיבה למה אני עכשיו, למה עכשיו אני חולה? יש סיבה, יש סיבה. היא אומרת, אתמול היא אמרה לי, היום אני כבר יודעת מה הסיבה. בגלל שבזכות זה שאני מחלימה, אז עכשיו אני יכולה להיכנס לעזור לנשים שחולות, ואני יכולה לתמוך בהם, ויכולה ככה להיכנס בלי פחד. זאת אומרת, ואני מוצאת את עצמי כבר שבוע, כל היום עושה חסדים, שבכלל לא חשבתי שאני אעשה, אבל אני זוכה להיות במקום של כל כך הרבה חסד לנשים שהן נמצאות בבידוד, שהן נמצאות עבודות, שכאילו פתאום דווקא בזכות זה שאני מחלימה, אין לי שום בעיה להיכנס ולתת שם את היד. עכשיו, זה מקום שבעצם אומר, אני לוקחת את הרגע הזה של הקושי, אבל אני אומרת, זה בדיוק המקום שבו יתגלה טוב חדש, יתגלה שפע חדש. והשמחה הזאת היא מולידה את המציאות החדשה שתגיע. אני רוצה להקריא לכם איזה כמה שורות מהרבי מלובביץ' שמסביר מה זה באמת ביטחון, כן? הוא אומר ככה, פירוש ביטחון, אין את זה בדפים שלכם, אבל אני אקריא לכם את זה, זה כמה שורות קצרות. הוא אומר, ביטחון זה לא רק אמונה ביכולת השם להיטיבו ולחלצו מצרה. יש לכולנו איזו אמונה אבסטרקטית, שבאופן עקרוני הקדוש ברוך הוא יכול הכל, הוא יכול להציל אותנו ויכול לדאוג לנו. אבל ביטחון זה שבוטח בהשם שכך יעשה בפועל, כן? שהדבר ודאי אצלו.
במנוחה, עד שהוא במנוחה גמורה והוא לא דואג כלל. זאת אומרת, זה לא רק שאני מאמין באופן עקרוני שהשם הוא כל יכול, אלא שיש לי כזה ביטחון עד כדי כך שאני מגיעה ממש לרגיעה בנפש, ואני סומכת ובטוחה שהקדוש ברוך הוא באמת יעשה בפועל ממש שיהיה לי טוב גלוי. ומסבירים בחסידות שהרבה פעמים אנשים חושבים, מה, למה שהקדוש ברוך הוא יעשה לי טוב גלוי? אולי זה לא מגיע לי. אולי כרגע מאנישים אותי, ובגלל זה אין לי את כל הדברים הטובים. אולי אני צריך לקבל את זה. אז אומרים שבעצם הקדוש ברוך הוא הרי רוצה להיטיב איתנו בכלל לא לפי מידה. הקדוש ברוך הוא רוצה לתת לנו טוב. והכלי לטוב הזה זה לא שנהיה מושלמים ולא נחטא אף פעם ולא נעשה טעויות, אלא הכלי לטוב זה מידת הביטחון. שככל שאנחנו נעמיק בביטחון, זה בעצמו יהיה הכלי לברכה. זה בעצמו, ובאמת, אני אומרת עוד פעם, זה אפשר להבין, זה לא רק איזה דבר מיסטי מופשט, אלא זה פסיכולוגיה פשוטה. כי אם אני מגיעה לסיטואציה, אני מסתובבת בעולם, ויש לי מחשבה חיובית, ואני אומרת, יש אפשרות שיהיה פה טוב, ומזמינים אותי פה להיות שותפה בעשיית הטוב ובהבאת הטוב. עכשיו העבודה שלי היא להמשיך לבטוח ולגלות את הטוב הזה ולבקש אותו. אז ככה אני יוצרת מציאות. ואם הראש שלי עובד בצורה של ככה פסיבית, ואני לא באמת מבינה מה האחריות שלי והתפקיד שלי פה בלחולל את המציאות, אז אני אמשוך פחות טוב, פחות שפע. אני אעיז פחות, אני אזום פחות, אני אשתדל פחות, אני אהיה יותר פסיבית. וזה הלימוד המאוד גדול פה, שאומר שהעבודה שלנו והיגיעה שלנו היא באמת לבטוח בקדוש ברוך הוא, ואז הביטחון הזה גם מעורר מהשמיים את הפעולה שהקדוש ברוך הוא מתנהג איתנו מידה כנגד מידה. מחזיר לנו את הטוב הנראה והנגלה כגודל הביטחון והאמונה שלנו. וזה פה השיעור המאוד מאוד גדול שבעצם הקדוש ברוך הוא בא ללמד את אברהם ולהגיד לו, אתה יודע, יש לך כאן מנטורית בבית, יש לך כאן מנטורית שמלמדת אותך שבאמת החיים יכולים להיות יפים, יכולים להיות שמחים, וצריך להסכים להיפתח לזה. וככה יש אמרה חסידית שאומרת שיותר משקשה להוציא את ישראל ממצרים, קשה להוציא את מצרים מישראל. כבר התרגלנו לזה שככה רודפים אותנו, שתמיד יש איזה בעיה. אבל למה לא להאמין שבאמת יכול להיות עולם מתוקן? למה לא להאמין שבאמת יכול להיות בית מקדש, או מלכות מתוקנת, או ממשלה מחוברת? למה לא להאמין בזה? זה השאיפה שלנו, שבאמת באמת העולם יהיה מתוקן, וכמה שנהיה יותר מחוברים לזה, יהיה לנו יותר כוח לפעול את זה בפועל ממש. אז אני עוצרת פה, אני רוצה להזמין אתכם, מי שרוצה לפתוח מיקרופון, ולשתף במחשבה, להגיד משהו, לשאול שאלה, לספר סיפור אישי, מה שמתאים לכם, אני אשמח מאוד מאוד לשמוע את כולכם. יאללה בנות, השמיעיני את קולך, הראיני את מראייך, כן? אשמח שתפתחו מצלמות. מישהי יכולה לשתף באיזה חוויה? כן, אני אשתף. דנלה, איך את לא פה? חיים, תתקשרי לחיים, סליחה. אני אגיד לך, אני יודע שהייתי נורא רוצה להיות במיוחד אחרי, רגע, אחרי שהייתי בשבוע שעבר, זה רק פתח ככה את הרצון להגיע, כי זה חוויה אחרת, פנים מול פנים. אני פשוט התחלתי תואר שני, ואני לומדת בטירוף, יש לי 10 קורסים, ואפרופו ביטחון, אני אומרת לעצמי, זאת אומרת, זה אחד השיעורים שעוד איכשהו השארתי לי, פינוק,
כי אני הייתי רגילה להגיע למתן כל יום, ללמוד את כל ה... ועכשיו פתאום זה התמלא לי, ואני כאילו, מה עושים קודם? והעניין הזה של הביטחון, כאילו עכשיו זה היה זריקה מבחינתי שקיבלתי מרוכזת, של חיסון, של כאילו, כל הזמן מלווה אותי המשפט, תרפו דו כן ישם. שזה, מה זה לא פשוט לעשות? ממש. אז הנה בדיוק הגיע הצוות שלי מה... זה, רגע, להמשך לימוד. אז בקיצור, סליחה שאני ככה מפוזרת, אבל אשור כל כך הייתי צריכה את מה שהעברת היום, כי אנחנו מכניסים, אני אדבר בשם עצמי, הרבה פעמים להמון לחצים, כי צריך את זה וצריך את זה וצריך, וגם יש איזושהי מחויבות, כי זה צריך, זה לא איזה מותרות. ואז אתה באיזשהו לופ שאתה רוצה לעשות את זה טוב, אתה רוצה לעשות את זה נכון, ואתה, משהו צריך לוותר, תמיד בעלי היה אומר לי, את רוצה הכל, ואני תמיד אומרת לו, לא, אני רוצה הכל ויותר. וזה באמת המקום הזה של הדעת, להרפות, יש מקומות, אתה עושה את הכי טוב שלך, ואם באמת אתה במקום שיש בו אמונה, אז כל כך מוביל למקום הזה של הביטחון של לשחרר, זה הנשימה העמוקה הזאת. מה זה תודה לשיעור היום, ממש? באהבה, תודה דנה על השיתוף, שיהיה לך בהצלחה בכל העניינים. תודה, תודה. במנוחת הנפש, בנחת, בשמחה. אמן, כל מה שמיותר, שחררי. כן, תודה, ממש תודה. יופי, תודה לך, תודה לך. רינה, את רוצה להגיד לנו משהו? אני רואה אותך ככה. אז... אני עברתי עשרת גידול ראש לפני 8 שנים. גם האמנתי שיהיה טוב. וגם הלכתי עם כזה ביטחון שיום לפני הלכתי עם הבת שלי לקנות לי סמלה והיא עוד הוסיפה לזה תכשיט, כאילו ברור שיהיה טוב, היה סיכון שחלילה זה יפגע בעצב הראייה ואולי אני לא... אבל כאילו היה ברור לי, אני... הביטחון נתן לי את הכוחות. מדהים, ומה שאת אומרת, לעשות מעשה כזה של ביטחון, לקנות סמלה ותכשיט לפני הניתוח, זהו, זה כבר הכלי לכל הברכה, לכל הבריאות. ברור שאני אשתמש בזה. קודם כל מתחילים מהשמחה, ואני יודעת שאני יוצאת משם, אני יודעת את זה. זהו, ואז ברוך השם, מדהים. תודה, תודה רינה על השיתוף. תודה רבה. מאוד רוצה לבוא פרונטלית, אבל יש כאלה פקקים, אני גרה במושב ליד נתניה, אז נראה אולי בכל זאת. הלוואי שתבואו, הלוואי, זה כל כך כיף, כל כך מחמם את הלב. אז בנות, שיהיה לנו שבוע טוב של אמונה, של ביטחון, של שמחה, של צחוק. בעזרת השם ניפגש שבוע הבא. תודה רבה. אמן, תודה רבה. ביי ביי. להתראות.